זכות בכלל להתלונן, הכל תפוחה מסה וברוך השם, כי החיים שלנו תותים. אמנם חנן בן ארי לא מתלונן, אבל כרגע בחורף הזה מחירי התותים גבוהים מאוד. איזה תותים, איזה תותים. כל שנה בזמן כזה זה הולך 20 שקל, מקסימום 18 שקל כאילו לקליינט. היום אנחנו קונים את זה ב-22, מוכרים ב-26. הפעם זה יקר מאוד. לקילו 24 שקל, זה המון. השנה יקר, יקר מאוד, התותים, 28 שקל לקילו. מזג האוויר ההפכפך הוביל למחסור בפרי האדום. נובמבר החם, גרם להבשלה מוקדמת. כל הגל הראשון פרח והפשיל מוקדם. הקור של הימים האחרונים, וכנראה הקור שצפוי לנו בחודש ינואר, יעטו את ההבשלה, הביקוש גדול וההיצע הולך ופוחת. על המדפים ברשתות השיווק קשה למצוא אותו כעת. יקר מאוד לגדל אותו, יקר מאוד לקטוף אותו, לטפל בו, חיי מדף מאוד מאוד קצרים. בעבור זה המחיר שלו מאוד מאוד יקר. מחיר קילוגרם תות שדה עשוי להגיע ל-40 ואפילו ל-50 שקלים. אולי למראית עין נראה שמחיר גבוה מייצר רווח גדול לחקלאי, אבל זה לא, בכלל לא כך. אני לא מקנה בחקלאי שיש לו 50 פועל בשטח שאמורים היו לקטוף כמויות גדולות של תות, ואין לו מה לעשות עם ה-50 פועל, והוא אמור לשלם שכר. אין בזה הרבה רווח, כמו שאנשים חושבים, קונים את זה באזור ה-22, 21, עובדים 4 שקלים בקילו, 3 שקל. תכף התותים ירדו. חודש ינואר, סוף ינואר, יעלה באזור 15, בעזרת השם. כעת השתילים נשארו רק עם תפרחות של הגל השני, שיגיע יותר מאוחר, ואני מבטיח לכל עם ישראל שפע של תות, שפע גדול מאוד, בסוף ינואר. אבל יש אוהבי תותים שאינם ממתינים לגל הבא, ומוכנים לשלם מחיר גבוה כדי להנות מהפרי כבר עכשיו. משהו טוב, טעים. כן, אבל אני הייתי אז, שלא היה לי סוכר, הייתי עושה אותם עם עוגות במיקסר. אבל עכשיו שיש לי סוכר, הוא נורמל, תודה לאל, אני אוכלת אותם לבד. אוהבים תותים, אוהבים פירות, בננות, אבל תותים בשבילם זה הפרי הכי טעים. מחכים לעונה בשביל התותים. חבר'ה, אתם אוהבים תותים? טעים. טעים מאוד.